פרק ט"ו. אחר הדברים האלה היה דבר אדוני אל אברהם במחזה לאמור, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. ויאמר אברהם, אדוני אלוהים, מה תיתן לי ואנוכי הולך ערירי, ובין משק ביתי הוא דמשק אליעזר. ויאמר אברהם, הן לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. והנה דבר אדוני אליו לאמור, לא יירשך זה, כי אם אשר יצא ממעך, הוא יירשך. ויוצא אותו החוצה, ויאמר, הבט נא השמימה וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו, כה יהיה זרעך. והאמין באדוני, ויחשבה לו צדקה. ויאמר אליו, אני אדוני אשר הוצאתיך מאור כשדים לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. ויאמר, אדוני אלוהים, במה אדע כי אירשנה? ויאמר אליו, כחלי עגלה משולשת ועז משולשת ואיל משולש ותור וגוזל. ויקח לו את כל אלה ויוותר אותם בתווך, וייתן איש ביתרו לקראת רעהו, ואת הציפור לא ותר. וירד העית על הפגרים וישב אותם אברהם. ויהי השמש לבוא, ותרדמה נפלה על אברהם, והנה אימה חשיכה גדולה נופלת עליו. ויאמר לאברהם, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי, ואחריכן יצאו ברכוש גדול. ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה, ודור רביעי ישובו הנה, כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. ויהי השמש באה, ועלתה היה, והנה תנור עשן ולפיד אש, אשר עבר בין הגזרים האלה. ביום ההוא, קראת אדוני את אברהם ברית לאמור, לזרעך נתתי את הארץ הזאת, מן נהר מצרים עד הנהר הגדול, נהר פרת, את הקני ואת הקניזי ואת הקדמוני, ואת החיטי ואת הפריזי ואת הרפאים, ואת האמורי ואת הקנעני, ואת הגרגשי ואת היבוסי.